בהודיעו אמש על התפטרותו, ידע נאסר שהוא שומר על ידי כך על מעמדו המיוחד בקרב העם המצרי. מיד לאחר הודעתו, החלו הפגנות רחוב בקהיר ובשאר ערי מצרים. מועצת האומה נתכנסה לישיבה מיוחדת וקראה לנאסר לחזור בו. סמוך ל-11 בלילה, הודיע קריין רדיו קהיר שנוכח תביעת העם והאומה, מוכן עבד נאסר להשתתף בישיבת מועצת האומה שהתקיימה הבוקר בשעה 11. עבד נאסר עצמו לא בא לישיבה זו. ועל כל פרוקת יקף الان الشعب في كتل متلاحمه وحماس داف يسد شوارع القاهره ويحول دون وصولنا الى الرئيس او وصوله الينا. על כל הדרכים עומד עתה העם כאיש אחד ובהתלהבות עצומה, והוא חוסם את רחובות קהיר ומונע מאיתנו להגיע אל הראיס, או מן הראיס להגיע אלינו. כך הודיע היום אנואר סאדאת בפתח דבריו במועצת האומה. הוא הוסיף ואמר: ויסעדני אן אנהי אליכם ואל השעב באדמעה ואל שעוב האומה العربيه والشعوب الصديقه ان الرئيس جمال عبد الناصر قد قرر الاستجابه للاراده الشعبيه. אני מאושר להודיע לכם, לעם כולו ולעמי האומה הערבית כולה ולעמים הידידותיים, שהראיס גמאל עבד נאסר החליט להיענות לרצון העם ולהישאר בתפקיד ההנהגה המרכזי כנשיא המדינה. הוא הודיע זאת במכתב למועצת האומה שקיבלתי זה עתה, ואני רוצה לקוראו לפניכם. לכת כונת אתמנה לו סעדתני אלאמה על תנפיז القرار الذي اتخذته بان اتنحى ويعلم الله انني لم اصبر في اتخاذ هذا القرار عن اي سبب غير تقدير المسؤوليه. אדוני יושב ראש מועצת האומה, קיוויתי שהעם יסייע לי בביצוע ההחלטה שקיבלתי להתרחק מתפקידי. אלוהים יודע שכאשר החלטתי החלטה זו, לא חשבתי אלא על הצורך לשאת באחריות לפי מצפוני ובהרגשה שזוהי חובתי. הרי אני מוכן עתה לתת למולדתי זו כל מה שבידי, אפילו את חיי עד נשימת אפי האחרונה. גמרתי אומר בליבי, כותב עבד נאסר, להישאר במקומי ובמקום שהעם רוצה שישאר עד בו הזמן שבו נוכל למחות את אותות התוקפנות ושרידיה. לאחר מכן חייב העניין לחזור שנית לידי העם במשאל עם כללי. עד כאן דברי עבד נאסר. הדברים ברורים. עבד נאסר חוזר למקומו. הוא רוצה למחות את שרידי מה שהוא קורא תוקפנות, ובעצם מה שהינו כישלון, ולהחזיר לעצמו את מעמדו החזק ואולי המחוזק. אלא שספק אם נאסר עצמו יודע את היקף הכישלון והאסון שהמית על צבאו. התפטרותו אמש הייתה שלב ראשון, חזרתו היום שלב שני. השלב השלישי, הקשה בכולם, התחיל בעצם עוד במפלת הצבא המצרי בסיני, והוא נמשך גם עתה. את תוצאותיו קשה לחזות.